אני אגיד לך למה בדיוק מאיר. מאיר חרוץ מאוד, ולא מפסיק לעבוד במעלה. פשוטו כמשמעות. מאיר, בגלל השדרוג של הכבישים, של התשתיות, הוא חושב עלינו, הוא רואה אותנו, הוא שם לב לכל פרט, אנחנו רואים את זה, אני עובד שעות על המונית, אני רואה את זה, אנחנו רואים את זה בכל שכונה ושכונה, אין על מאיר, אין. אני עוסק בחינוך בהתנדבות, גם ילדים, גם מבוגרים, ואני רואה את הפן החינוכי שבעיר, את ההשקעה בבתי ספר, במתנסים, במעדוני קשישים, אני רואה את ההשקעה הגדולה, את האולמות ספורט החדשים, את הגישה לילדים, את הגישה לתקציבים למקומות האלה, וזה עושה עליי רושם גדול וטוב, וזה לא שנה, שנתיים. למה, מאיר? תרים את הראש, תסתכל סביבך בעיר, תראה את העשייה שמאיר עושה, וזה חייב להמשיך. לעשייה אומרת את כל המילים בעצם, אין לי מה להוסיף. יש לי כשהוא רואה אותי, הוא תמיד נחמד ונותן לי גיף. יש לנו ראש עיר שהוא בן אדם, שהוא אכפתי, שהוא עושה את העבודה שלו לא כי הוא חייב ולא כי הוא מקבל עליה כסף, אלא כי הוא באמת רוצה ובאמת אכפת לו. ואני חושבת שהוא הפך את אילת למקום מדהים לחיות בו, לגדל בו ילדים. יש לנו חופים מדהימים, תרבות בשפע. העיר נראית מדהים, מעניינת, נקייה, כיף לחיות. בגלל החינוך, בגלל תנועות הנוער, בגלל פרויקט הרובוטיקה ובגלל בוקר זמר, אלפי ילדים כמקהלה אחת גדולה שרים ולמדים מהשירים. לא נפסיק לשיר! נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר. בשבילי רק מאיר. בשבילי רק מאיר. בשבילי ובשביל המשפחה שלי רק מאיר.